שלום לכולם. פעמים רבות אנשים מתבלבלים, איך נאמר במילים גבוהות, בין סוציולוגיה לאידיאולוגיה. אבל נוריד את המילים הגבוהות ונדבר בעברית. הבן של השכנים, לצערי, יצא מהארון. אז מה, אני לא אגלה אמפתיה? לא, להוריו בוודאי. אני לא אגלה יחס אנושי. בן אחר, להבדיל אלף אלפי הבדלות, כל סיפור אחר. אינו שומר תורה ומצוות כפי שהייתי רוצה, אז מה אני אשפוט אותו? מה אני אקם פנים, אקם פרצוף? יש הבדל שמיים וארץ, ואת זה אני מציע לנו גם להפנים וגם ללמד את ילדינו. יש הבדל שמיים וארץ בין חוסר הרצון שלי לדון על פרט מסוים עם שם, משה, דני וכן הלאה, מיכל, רינה, צלחו לי מי שזה השם שלהם, שהם בחרו את מה שהם בחרו, ויש להם את האילוצים שלהם, אני יכול לתת להם הדרכה, אני יכול לתת להם כיוון, אבל אני לא שופט אותם בציבור. לבין, לא רק שמותר לי, אלא אני חייב להביע דעה על התופעה. יש לי מה לומר על שבת, ויש לי מה לומר על להט"בים, וזה לא אותו דבר. ויש לי מה לומר על הילד שעצבני, אני לא רוצה לדבר על הילד המסוים הזה שהוא כל הזמן עצבני. כי מי יודע מה יושב עליו ומי יודע מה הוא מתמודד. כמובן, אם אני בתפקיד מולו, אני אנסה לעזור לו. אבל אני לא רוצה לספר לילדיי כמה, לא משנה, מיכאל עצבני וכועס וכל היום. מה פתאום, לא רוצה לדבר עליו. אבל אני בהחלט רוצה לדבר על התופעה. אני רוצה לדבר על התופעה של שליטה עצמית. אני רוצה לדבר על התופעה של איך מתנהגים כשמשהו מרגיז אותנו. זה עיקרון והוא נכון בהמון תחומים. גם בזירה הפוליטית. אפשר לחלוק על בן אדם, אבל אני לא שופט אותו אישית, והדוגמאות לא חסרות. אני מדבר על היסוד, אני מדבר על האמונה שלו. אני מזדהה עם האידיאולוגיה הזאת, לא מזדהה עם האידיאולוגיה הזאת, זה נכון לאורך כל הקו. מישהו מסוים שמעשן סמים, אז יש לי בהחלט חובה, ולא רק זכות, להביע דעתי על סמים, וילדיי קופצים לפעמים, ואומרים מה פתאום, כל אחד ובחירתו, ואתה לא יודע מה עובר עליו. בסדר גמור, אני לא מדבר כרגע על רפאל. אני מדבר על התופעה. תתרגלו ותרגילו אותם. כשאני מדבר עם בן אדם, אני מדבר עם כל החום ועם כל האמפתיה שתרצו. כמובן, אם הוא מוכן לקבל עזרה, אני אתן בשמחה. אבל כשאני רוצה להתייחס לתופעה, יש מקום לדעות. יש מקום לעמדות ולאמירות ולאידיאולוגיות. ואני מרגיש שיותר מדי פעמים זה מטושטש. שבזכות הרצון לתת מקום לכל אחד, כבר לא מוכנים להגיד אמת בשום דבר. יש אמת ולאורה, בעזרתו יתברך, נחיה. שלום וכל טוב.